הסוציולוגית יעל שילוני דולב מצא במחקר במסגרת אוניברסיטת תל אביב שישראל היא כנראה אלופת העולם בבדיקות הריון גנטיות, וכתוצאה מכך גדל בשיעור ניכר מספר ההפלות שמקורן לא בכך שהעובר חולה מאוד, אלא בעניינים, למשל מישהו יש לו שסע בשפה, אולי אוזן גדולה, או כמו שכתוב במוסף הארץ במאמר של תמר טאובמן, אולי חשש לעבר מין קטן. ועל כך יש ויכוחים, בעיקר היא אומרת, בגרמניה בכלל כמעט לא יודעים על הבדיקות הגנטיות האלה, אבל על כך יש מחלוקת חריפה. אמרנו שניים, השופט בדימוס, שהוא היום נציב הדורות הבאים בכנסת, שלמה שוהם, ערב טוב לך. ערב טוב וברך. ודוקטור ישראל שפירא, שעוסק בממונה על האולטרסאונד, וכמובן על אגף שלם, או מחלקה שלמה באלישע בחיפה. מכון אולטרסאונד בבית חולים אלישע. סליחה? מכון אולטרסאונד בבית חולים אלישע בחיפה. עכשיו אני שואל אותך, השופט שוהם, אולי תסביר לדוקטור שפירא, מה שגוי בכך שיש, מה שאני קורא בלשון לא מקצועית, הפלות קוסמטיות? אני אומר תחילה, נציבות הדורות הבאים מופקדת על שמירה מפני פגיעה בדורות הבאים, והילדים שלנו וגם אלה שטרם נולדו הם הדורות הבאים שלנו. ומדינה שהיא מתקדמת ביותר בעולם בהיקף ביצוע הפלות כתוצאה מבדיקות שהן בדיקות טכנולוגיות, נוצרת בעיה. צריך למנוע מצב שבו הפלות שאינן מחויבות המציאות, הפלות שהן נגרמות בשל סיבות שהן סיבות אסתטיות אולי, או סיבות שהן על הגבול האפור הזה בין אותו חלק שעלול לגרום סבל לילדים, ודבר שאינו יכול לגרום סבל תודה. לילדים. תודה. מה אתה עונה לו? אני אולי אצטט את מה שכתוב על הדלת של רופא השיניים שלי. כתוב שם, אינך חייב לצחצח את כל השיניים, רק את אלה שאתה רוצה שישארו לך. אני אומר שאתה לא חייב לגלות את כל המומים, רק את אלה שאתה מעוניין לגלות אותם. אם אתה מעוניין פחות, תעשה פחות בדיקות. באשר להפסקת הריון, בוודאי שיש גבול מסוים, אבל אותו איבר מין קטן שהזכרת, יכול להיות חלק נכבד מתסמרות רבות ומשונות, שלצערי חלקן גדול לא ניתן לגילוי בדרך אחרת, וגם כוחות בפיגור סופי ובזרים כאלה. תודה. השאלה היא מאוד פשוטה. השאלה היא איננה רק, כן. הדבר, רק השאלה מה אתה מגלה או מה אתה לא מגלה. ברגע שאתה פותח את הפתח הזה, ואני יודע שיש התממות, ואתם אומרים שאנחנו אומרים לאישה, רק אנחנו נותנים לה מידע, אבל מידע הוא בסדר, כל אתה לא נוקט עמדה. יש בתוך הדבר הזה גם עמדות. אתה בעצם אומר, אתה יוצא, מייצר איזושהי מציאות שאתה אומר לאישה, בעצם תראי, אם את רוצה להשביח את הגזע, אם את רוצה לעשות דברים שהם טובים יותר, בואי תלכי לכיוון של הפלה. זאת היום המדיניות, הייתי אומר שזאת היום גם ההתכוונות. אני לא מבין מה שאתה אומר. הרי האישה, או בעצם ההורים, לא רק, הרי בדרך כלל ההחלטות האלה הם משותפות. אב המיועד וגם הם. אוקיי. האנשים האלה, הם רוצים שיהיה להם ילד כזה או אחר, הם לא חושבים על השבחת הגזע. ודאי שלא, אבל ברגע שאתה אומר להורה, אתן לך דוגמה, דבר שלעולם אי אפשר היה לגלות אותו, אני אחיש לך לילד שלך שפה שסועה, ואתה אומר להורה, תשמע, זה דבר חמור, אתה לא יודע איך אתה מציג אותו, וכתוצאה מכך אתה אומר, התוצאה היא שיכולה להיות א', ב', ג', ד', אתה יוצר מצב שבו הורה עלול להביא להפלת הילד שלו, אתה צריך להפיל אותו. אני אמשיך, כאן היה קודם הרב אייכלר פה, ואני אומר דבר פשוט, I do not play God. תפקידי להסביר לאישה, לא, תפקידי להסביר לאישה, כך וכך מצאתי, אלה משמעויות. הסיכוי שיהיה מום, פרט לשפה שסועה, שזה דבר שניתן לתיקון, הסיכוי שזה יהיה חלק מתסמונת אחרת, שהיא הרבה יותר בעייתית, הוא כך וכך. ואם היא רוצה לעשות כך או כך, תפקידי לבוא לקראתה ולעזור לה. ולא, אני בכלל לא מוביל אותה לשום כיוון. אבל אתה כן משחק אלוהים, בגלל שאתה יושב בחדר אולטרסאונד עם ההורים המיועדים, הם לא מסתכלים עליך כאל מחווה דעה ניטרלי, אלא כאל רופא, וכשאתה אומר להם שלילד הזה יש שפה שסועה, וזה יכול להוביל לכך וכך וכך, הם, מבחינתם, אתה האלוהים שלהם באותו רגע. זה לא רק זה, זה בדיוק העניין הזה של המקום שבו המדע מתערב לנו בחיים ודוחפים לאנשים לראש, אתם צריכים להיות אנשים מושלמים, אתם צריכים להיות כאלה, אתם צריכים להיראות בצורה מסוימת, לחשוב בצורה מסוימת, להיות יפים. אז צריך לעשות פחות בדיקות? תעשות פחות בדיקות? בעיניי, זה שיש כל כך הרבה בדיקות בישראל מעיד על הצרה הגדולה שהחברה הזאת נמצאת. אבל מה את רוצה, שלא יבדקו? והרצון הזה להיות משהו אחר. לא, על החרדה הזאת, מניעת העשייה של כסף,
הבדיקות האלה סופר יקרות. בתאגידים של הנדסה גנטית. זכותם של הורים, אבל בכל זאת, להחליט אם הם רוצים לגדל ילד שתהיה לו בעיה, שתהיה לו פגיעה, שיהיה לו מום מולד, והוא יצטרך לסחוב את זה, וכמובן גם הם, אבל יצטרך לחיות עם זה כל חייו. עכשיו, השאלה היא איפה... השאלה היא לא מדובר על שפה שסוע, אני מתאר לעצמי שמדובר על מחלות שזה עלול להציע שנמצאות. השאלה היא פשוטה, ברגע שאתה אומר דבר, ואני מאוד מסכים לדברים שנאמרו פה, אתה יוצר איזשהו מקדם חרדה מסוים, אתה יוצר חרדה, אתה אומר להורה, תשמע, אולי לא נגיד, אולי לא נגיד, לא, אני אומר תבדוק, אני אומר תבדוק, אני אומר תהיה אחראי, אז תגן בעד הבדיקות, אחת הטענות זה שבו יש יותר מדי בדיקות, אבל תראה, הבעיה לא, הבעיה עם הבדיקות קודם כל שכמות הבדיקות והעוצמה שלהם היא מאוד גדולה, אבל אם אתה אומר, אתה אומר חלק מהשירים, אני לא צריך לשאול אותו, אבל תשאיר להורה, דוקטור שפירא, בבקשה, בוודאי שאני אשאיר להורה, אני חושב לא, אבל כשאתה מייעץ זה כאילו שאתה מורה. קודם כל אני חושב שאף אחד מכם לא עמד בפני אישה ואמר לה, הילד שלך יש לו ליקוי כזה או ליקוי אחר. אבל אם זה שסע בצבא, אז מה? הדברים הנשגבים שאתם מדברים על השגחת הגזע וכו' וכו', בכלל לא מעניינם של אנשים שהן פורצות בדמעות, שאתה מספר להם שלילד שלהם מום כזה או אחר. ממש לא מעניין אותם. רבותיי, ואם אתה תגיד, אני חושב שאלה אחת קטנה. לא, לא. טוב. אני ממש קצת צרים בזמן, כי אני רוצה, אני חושב שיעל רמזה לעניין הזה. יש לנו שיחת טלפון עם רופא בכיר במדינת ישראל. נאלצנו, כפו עלינו להוות את קולו ולא לפרסם את שמו. תשמעו מה שהוא אומר, הוא מדבר ממש על העניין של הגזע. אם יבוא אליי לשאול את המין, ובעקבות זה לעשות הפסקת הריון על המין הלא רצוי, אני אגיד להם את המין. ומבחינתך אין שום דבר רע ברצון של הורים שיהיה להם ילד בלונדיני, 1.85 מטר, שיניים כחולות. כן. מבחינתך זה בסדר שנגיע בשלב מסוים למצב שבו החברה שלנו מורכבת רק מילדים בלונדינים, 1.85 מטר, עם עיניים כחולות. כן. אני שואל אותך למה לא? כי אתה לא בלונד. למה לא? כבר החברה, יעני זה השבחת גזע, יעני זה מקביל לנאציזם. אתה מבין למה הפחד שלנו בדבר הזה? לא, כי זה אנלוגי לנאציזם, הנאציזם רצו להשביח את הגזע. אם יש לי אפשרות, על ידי הנדסה גנטית, לגרום שזה ייווצר, כן. שמה ייווצר? ילד עם שיער בלונדיני, 1.80 מטר, אף סולד, עיניים תכלת, אין קוצריה, לא תהיה לו קרחת בעתיד, כן. איפה זה כן נוגע את המצפון? אתה יודע מה, אין לי מושג. אין לי מושג. אני אפשר לך מיד להשיב, מה אתה אומר? אני חייב לשאול. אם נניח, לא, רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם נניח, מחר, בבדיקה גנטית על ידי גודל הגולגולת, תוכלו לדעת שאדם מסוים ייוולד עם איי-קיו של 105. ואין את התכלית ש-105 זה לא מספיק, זה נמוך מדי. אני מ-107, אז איפה עובר הגבול? אני לא מחליט בכלל. אני מספר... למה? ואתה תגיד לו, אתה תגיד לו, יש לילד שלך 105, לא יוכל לחיות חיים מאושרים. לא, רבותיי, רבותיי, קודם כל לא אני מחליט. אני מספר, אני מדווח, ואני נותן לבני הזוג להחליט. לא אלך לקראתם עד אבסורדו. עכשיו בוא תתייחס למה שמה הרופא הבכיר הזה. לא, איך אומרים, אני חושב אחרת, נו, זה ברור. אבל זהו בדיוק מגדל בבל המודרני, זה המקום שהמדע שוכח שהוא צריך לשרת את האנושות, והוא לא חזות הכל, זה בדיוק הבעיה. ואנחנו אמרנו את זה גם בנושא של השיבוט הגנטי ובהרבה דברים נוספים. חייבים לעצור את הדבר הזה ולדעת שהמדע משרת את האנושות, הוא לא הולך ליצור משהו כי אחרת המגלומניה תהרוג את כולנו. זה בדיוק המצב. בבקשה. כשאתה עומד מול בני זוג ומדווח להם על מום בעובר, לא האנושות מעניינת אותם, לא החוקים ולא חוקי הגזע. תודה לכם רבותיי, כאן סיימנו את הדיון בנושא הזה, מקווה שהוספנו קצת מידע לציבור, אחר כך במיסוד הזה.